טוב, מה נותנת לי נורמה? נורמה נותנת לי קונט, אוקיי? נורמה נותנת לי קונט, קונט זה טיב הצגה. את מקליטה? כן, כן, פשוט יש פה משבר קטן. זה קונט? קונט, קונט זה טיב הצגה. לא. אוקיי? טיב הצגה אומר לי את הדבר הבא, אוקיי? טיב הצגה, כן. היי, אני לוקח כל שורה, בערך מוחלט, מאלמנטים בערך מוחלט, ושוחה עם שורה. אז השורה הראשונה זה 1 מינוס 1 מינוס 2, סכמתי בערך מוחלט, יצא לי 4. שורה שנייה, לקחתי, בסדר? הלאה. אז קונט זה בעצם טיב הצגה. טיב הצגה אומר לנו את הדבר הבא. טיב הצגה, אנחנו רוצים שישאף לאפס, אוקיי? ככל שטיב ההצגה הוא קטן יותר, זאת אומרת יותר שואף לאפס, ככה הסיכוי שלנו לשגיאה בתהליך יהיה קטן יותר. אם טיב ההצגה שלנו יהיה גדול יותר, אוקיי? הסיכוי שלנו לשגיאה יהיה הרבה יותר גדול. אם טיב ההצגה שלנו יותר גדול מאפס, הרבה יותר גדול מאפס, הסיכוי שלנו לשגיאה יותר גדולה בתהליך היא יותר גדול. אני אתן לכם דוגמה. כשאני בעצם הולך ומבצע את כל הדבר הזה, את כל הדירוג, מה אני מבצע פה המון? פעולות של חילוב וכפל, נכון? המספרים לא כאלה יפים. ברגע שאני מבצע פעולות של חילוב ושל כפל, מה אני עושה? אני לוקח מספר נקודות, מספר מספרים, אחרי הנקודה. אם נגיד סתם לדוגמה, טיב ההצגה שלי הוא 0.2, מה זה אומר? שהוא טיב ההצגה שהוא מאוד טוב, שהוא שואף לאפס. אם טיב ההצגה שלי הוא שואף לאפס, אני אוכל לקחת מספר קטן יותר של ספרות ולא להתחשב בטעות. מה זאת אומרת? אם אני לוקח בעצם חילוק, אני אוכל לקחת 4 מספרים לאחרי אפס, והשגיאה שלי בסופו של דבר תהיה מאוד מאוד קטנה. אם סתם לדוגמה, טיב ההצגה שלי יוצא 300, ולקחתי 4 נקודות, 4 מספרים לאחר הנקודה, הסטייה שתצא לי בסופו של דבר מאוד מאוד רחוקה מהתוצאות האמיתיות. אוקיי? אנחנו נראה עכשיו את הדוגמה. מה זה טיב ההצגה? טיב ההצגה אומר כמה מספרים שלי אחרי הנקודה ישפיעו לי על התוצאה הסופית. אוקיי? אם סתם לדוגמה... מה? שאתה מדבר על זה, זה לא משהו שקיבלנו... זה? זה לא טיב ההצגה, זה נורמה. אוקיי? זה נורמה. עכשיו, איך אנחנו מחשבים את טיב ההצגה? את טיב ההצגה... הצגה אנחנו חושבים בצורה הבאה. טיב ההצגה נקרא קונט. אוקיי? ואנחנו מחשבים אותו בצורה הבאה. A מינוס 1 כפול A. אוקיי? איך מחשבים את A מינוס 1? אתם יודעים. איך מחשבים את הקונט של A מינוס 1 ואת הקונט של A? אתם יודעים. אוקיי? עכשיו, הבנתם את הקטע של טיב ההצגה? מה זה אומר? כן, לא, זהו, לא ממש. איך משתמשים בזה? סתם, לא משתמשים בזה. זה הגדרה. זה אומר לכם, אם אני מחשב את ה... נותנים לי איזושהי מטריצה, ונותנים לי ניסוי, תפתור לי את המטריצה. עכשיו אני אומר דבר כזה. אני... מה זה לפתור מטריצה? למצוא את השורשים שלה. מטריצה הרי זה מספר משוואות, נכון? אם יש לי מטריצה שהיא שלושה משוואות, אוקיי, יש לי מטריצה N3, אוקיי? ועכשיו אומרים לי, תקשיב, אתה צריך למצוא את הפתרונות של מערכת המשוואות הזאת. עכשיו אני, דבר ראשון שאני אעשה, אני אלך ואני אפתור את הקונט שלה, אוקיי? למה אני אפתור את הקונט שלה? כי אם אני יודע שהקונט שלה הוא מאוד מאוד גדול, למשל 300, אני צריך להיחשב בחישובים שלי במספר מאוד גדול של ספרות לאחר הנקודה. למשל 7, 8 ספרות או 9 ספרות לאחר הנקודה. אוקיי?
למה כי אני צריך רמת דיוק הרבה יותר גדולה? אם אני אשתמש בארבע ספרות או בשלוש ספרות אחר הנקודה, הסטייה שלי מהתוצאה הסופית לתוצאה האמיתית שלי היא גדולה. אוקיי? אם למשל עשיתי את אותו ניסוי ויצא לי 0.2, זאת אומרת שהקון שלי, טיב ההשגה שלי, הוא מאוד מאוד טוב. אז אני לא אצטרך להשתמש ב-16 נקודות, 16 מספרים לאחר הנקודה, אני אשתמש בעצם בפחות ספרות. השאלה שאני למשל נתתי בתקופה שלי, היא אומרת דבר כזה, נתונה לך פונקציה, אוקיי? חשב את הקונט שלה, מהקונט שלה מה אתה מסיק לגבי הפונקציה. נתון לך מערכת משוואות, אוקיי? תחשב את הקונט. אוקיי? ותפתור לי את הפונקציה. וסעיף ג' מה אתה לוקח מהתוצאה שלך בקונט. מה ההסקה שלך מהתוצאה שלך בקונט. אוקיי, ואיך אני פועל את המטריצה? אנחנו נלמד. אה, היה. זה מסמן את זה גם ב-K? כי אם סתם כדי לקשר את זה. ב-K? הקונט הזה. K של A. רושמים קונט A. גיא. כן. אתה רוצה שנייה להסבר של הקונט עם ה-K המספרים של אחרי הנקודה? שוב, אם סתם לדוגמה, לקחת איזושהי פונקציה ולקחת אותה, לקחת אותה במחשבון, אוקיי? לקחת אותה במחשבון, יש לך במחשבון כמה נקודות אחרי, כמה מספרים אחרי הנקודה? 8 נגיד, משהו כזה? יופי. אם לקחת 8 והקונט שלך הוא גרוע, אוקיי? נגיד 300, אז תהיה לך, התוצאה הסופית שתהיה לך, היא תהיה גרועה, אבל פחות גרועה מאשר אם תיקח 4 ספרות. תיקח את אותו תרגיל ותפתור אותו במחברת, אבל במחברת שלך תכתוב רק 4 ספרות לאחר הנקודה. אתה תראה שהתוצאה שלך הסופית תתכנס, אוקיי? תתכנס, אבל מהתוצאה האמיתית יש סטייה מאוד מאוד גדולה. אנחנו נראה איזושהי דוגמה כזאת. אנחנו לא נראה את הדוגמה של אחד שהיא קונט גרועה ואחד של קונט שהיא לא גרועה, אבל אנחנו נראה דוגמה ואתה תראה איך זה משפיע. טוב. האלימינציה של גאוס. לעשות מהר, אני אסביר לכם את העיקרון בדבר ואתם חייבים לעבוד לפי העיקרון הזה, כי אם לא תעבור לפי העיקרון הזה, סביר לנו שיפסרו לכם את השאלה. יש לנו שני פונקציות, שני מערכות שמשוות, מינוס 1, 4, 1, 2, 0, 1, מינוס 1, 4, 1, 1, 0, 2, מינוס 1, 4, 1. זה מערכת משוואות ראשונה, המערכת משוואות השנייה 2, 0, 0, 2, מינוס 1, 1, מינוס 1, 1, ו-1. אוקיי? ועכשיו תרשמו טריק קטן לדירוג. טריק קטן לדירוג. אוקיי? השורה שאני רוצה לאפס. אוקיי? מינוס. מה שאני רוצה לאפס?
האיבר, חלקי האיבר באלכסון שאני רוצה לראות, סליחה, באותו עמודה האיבר של האלכסון באותו שורה. אוקיי? בואו נראה את הדבר הבא. אוקיי? אתם מכירים את הג'יים? ג'יים, שמעתם עליהם? את החישוב של הג'יים? בואו נסתכל על המשוואה הראשונה. אולי, שנייה, בוא נראה את אותו הטריפה. באותה עמודה, באותה עמודה. אני חושב שבאותה עמודה. אני חושב. מה אם זה לשתם? רק מעתיק את השפצה. אוקיי? חבר'ה. לקחתי, העתקתי את הפונקציה, אוקיי? עכשיו המטרה שלי זה לבצע אלימינציה של גאוס. אלימינציה של גאוס אומרת הדבר הבא. אם אני רוצה לפתור את המערכת המשוואות שלי, אני לא אבצע L ו-U. מה זה L? L זה lower, לא, סליחה, lower, ו-U זה upper, אוקיי? זאת אומרת, אני לא אדרג את המטריצה שלי. שכולם מתחת יהיו אפסים, וגם שמלמעלה יהיו אפסים. למה? כי אני עושה המון המון פעולות. האלימינציה של גאוס אומרת לנו, תדרג רק חלק ראשון, ומהחלק הראשון תתחיל לפתור אחורנית. מה זאת אומרת? אני אדרג בצורה כזאת, אוקיי? ואז יהיה לי פה תוצאה, נכון? כי יש לי פה אחד ויש לי... או מינוס 1.4, אני אוכל לקבל את x3. ברגע שאני יודע את x3, אני אוכל לחשב את x2, נכון? ברגע שיש לי את x2 ואת x3, אני אוכל לחשב את x1, נכון? יפה, זה אלימינציה של גאוס. אלימינציה של גאוס תדרג חצי ותתחיל לחשב אחורה. אבל זה מה שעשינו גם בהתחלה. מה? זה רגיל. בשתי הצדדים. אוקיי. זה ה-X שעודה. מה? זה פתרון משוואה. יש לך שלוש משוואות. משוואה ראשונה אומרת לך X1 שווה X1 כפול מינוס 1.41, X2 כפול 2 פלוס X3 כפול 0 שווה 1. משוואה שנייה. חבר'ה, זה משוואות. זה היה את השתיים האלה במחמונה. אם אלן היה פה, מה היה עושה? אם אלן לא היה פה שנה שעברה, אז היינו לומדים משהו בגלל שדיפורים את זה. חבר'ה, אז מה שאני עושה זה פשוט ללמוד את הדבר הבא. אני עומד על עמודה, ואני מתחיל לאפס את העמודה הספציפית שלי. אבל אני כל פעם מאפס איבר אחד בלבד. בלבד. אז אני רוצה לאפס את אחד. אוקיי? אז יש לי 2 מינוס 1, אפשר להיות בשקט? מינוס 1.41 כפול 1. מה עשית מלמעלה למטה? זה וזה? שתי תרגילים שונים. זה תרגילים שונים? כן, אמרתי, עכשיו אני פותר את א', אחר כך אני אפתור את ב'. אשתך, שורות. אני יודע. מותר לי? מה זה האיבר באלכסון באותם... אוקיי? אני רוצה לאפס עכשיו את האיבר הזה. באלכסון הראשי כאילו? אני רוצה לאפס את הדבר הזה, נכון? ואני רוצה להגיע למצב שכל אלה יהיו לאפסים. ואז אני אוכל להתחיל לעלות. איך אני עושה את זה? בעזרת מה שכתבתי שם. אני אומר, השורה שלי, נכון? מינוס האיבר שלי חלקי האיבר של האלכסון, כפול השורה שממנה אני משתמש. האיבר של האלכסון. אני רוצה לאפס את זה, נכון? יפה, אז אני רושם. השורה שכרגע אני מאפס אותה, זה 2, נכון? מינוס האלמנט שלי,
חלקי האלמנט של האלכסון שאני משתמש בו, במינוס 1.41, כפול השורה של האלכסון. האיבר של האלכסון באותה שורה, האיבר של האלכסון באותה שורה זה 1, זה I, 1, זה כל השורה, זה כל השורה, כל השורה. כשאני עומד על הדבר הזה אני אשתמש בזה, כשאני עומד על הדבר הזה אני אשתמש בזה, כשאני עובר על האמר הזה אני אשתמש בזה, כשאני עובד על האיבר הזה אני אשתמש בזה, אוקיי? בגלל זה האיבר של האלכסון באותה שורה. בגלל זה אני רושם פה 1 ולא רושם פה מספר כלשהו, זה שורה. שורה שבה נמצא האיבר של האלכסון. איזה אלכסון? איפה האלכסון פה? שוב, לאט. רגע. אני רוצה לאפס את האיבר הזה, נכון? יפה. האיבר הזה נמצא בשורה מספר 2. השורה שאני רוצה לאפס, אוקיי? נכון. השורה שאני רוצה לאפס מינוס האיבר שלי שאני רוצה לאפס אותו חלקי האיבר באלכסון, אוקיי? כפול השורה שבה אני נעזר. השורה שאני בה אני נעזר זה השורה של האלכסון שלי, שזה השורה מספר 1, נכון? האלכסון שלי הולך ככה. זה האלכסון? כן. יפה? מי אני משתמש? אני משתמש באלכסון. זה איבר בשורה מספר 1, נכון? כן. יפה? שורה מספר 1. כשאני אגיע לפה, אני אשתמש באיזה שורה? 2. כי האלכסון שלי ב-2, נכון? אז השורה הזאת נשארת אותו דבר. וגם השורה האחרונה נשארת אותו דבר. אוקיי? עכשיו אני בעצם אלך ואפתור את השורה הזאת. עכשיו מה אני עושה? אני עושה 1 מינוס 1 חלקי מינוס 1.41 כפול מינוס 1.41. זה וזה יצטמצם, נכון? זה 1 מינוס 1, יישאר פה 0, אוקיי? פה אני אלך ואני אעשה את אותו דבר. מינוס 1.41, נכון? פלוס 2. מינוס, אוקיי? 1 חלקי מינוס 1.41 כפול 2. בסדר? וזה יצא לי התוצאה פה. פה, עוד פעם, 1 מינוס 1 חלקי מינוס 1.41 כפול 0, אוקיי? האיבר של האלכסון באותה שורה. אם אני פה, נכון? אם אני פה, זה השורה שלי, זה האיבר באלכסון, הוא 0. נכון? זה אלכסון משני. חבר'ה, תסתכלו על הנוסחה הזאת. מה זה? זה איך אני בונה את זה. במילים? כן. לא. אפס נקודה, אפס אפס, שמונה, אחד, אחד, נקודה, שבע, אפס, אוקיי? חבר'ה, ככה בעצם תחשבו את זה, תראו שזה ככה יוצא. עכשיו מה שאני הולך לעשות זה את הדבר הבא. ליד המטריצה הזאת אני אכתוב מטריצה שנקראת מטריצת J. ואני אמספר אותה, היא תתחיל מ-0. המטריצה J שלי היא מטריצה אלמנטרית, אוקיי? שהשוני בה זה האיבר שאותו אנחנו איפסנו. ובאיבר שאותו אנחנו איפסנו, אנחנו נשים את האלמנט הזה. אוקיי? מה זאת אומרת? שפה יהיה לנו 1, חלקי 1.41. מה זה S0? מה? אנחנו עוד שנייה נגיע לדבר. בסדר? מינוס
מינוס או... לא, זה 1, אוקיי, 1.41. אמרתי, כל החלק הזה. אוקיי. זה כולל המינוס שלה. כולל המינוס, כן.